בוקר טוב, שבוע טוב, ופרשת השבוע היוצאת. בעצם שם יש מצווה מאוד חשובה, בשתי מילים שם, ונקדשתי בתוך בני ישראל, שזה המקום בתורה שכתוב שצריך לקדש את שמו של הקדוש ברוך הוא. וממה שאני מבין, יש בעצם רק שתי דרכים, או למסור את הנפש על קידוש השם, כמו שעשו הרבה יהודים, נגיד, לצערנו, לאורך ההיסטוריה, או להגיד קדיש וקדושה. זה די מדהים שזה שווה ערך באיזשהו מקום. אותם הקטעים בתפילה, הקטע בארמית שנקרא קדיש והקטע שנקרא קדושה. אז נדבר קצת על הקדושה. בקדושה, נקדישך ונריצך כנועם שיח סוצר וקודש, אנחנו מדברים על מה שקורה בשמיים, שהמלאכים והשרפים מקדשים את שמו של הקדוש ברוך הוא. יש שם בעצם שלושה פסוקים שאותם אנחנו ככה קוראים בכל רם, כל הקהל כולו, וזה נקרא לקדש את השם. פסוק אחד מישעיהו, קדוש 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 השם צבאות מלך כל הארץ כבודו. פסוק שני מיחזקאל, ברוך כבוד השם מקומו. פסוק שלישי מתהילים, ימלוך השם לעולם אלהיך ציון לדור ודור הללויה. וזהו, יש פה איזה מבנה, דבר שראוי להסתכל עליו. אז אולי נתחיל רק לדבר ששני הפסוקים הראשונים, הפסוק של קדוש קדוש וברוך כבוד השם מקומו, הם שני פסוקים משתי מרכבות. מרכבה זה מעשה מרכבה, זה אומר גילוי גדול מאוד שהקדוש ברוך הוא מתגלה לנביא. ויש שני מעשי מרכבה, המפורסם יותר זה מעשה מרכבה של יחזקאל, שהוא מאוד מאוד ארוך, אבל חכמים הדגישו לנו וממנו הפסוק השני דווקא, ברוך כבוד השם במקומו, אבל חכמים הדגישו לנו שהמרכבה היותר גדולה, היותר גבוהה מהבחינה הרוחנית, זה המרכבה של ישעיהו שמופיעה בפרק ו' שם נדמה לי, וממנו הפסוק קדוש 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 השם צבאות מלך כל הארץ כבודו, בגילוי גדול מאוד שהיה לישעיהו. וזה שהגילוי הוא, ודווקא בגלל שהגילוי יותר גדול, אז שם הטקסט הוא יותר קצר. אבל מתוך שתי הקדושות האלה, מתוך שתי האמת, אחד זה קדושה ושנייה זה ברכה, ברוך כבוד השם וקדוש קדוש, מתוך הקדושה והברכה בעצם זה עיקר הקדושה שאנחנו עושים. יש מקום להסתכל, להתבונן, וזה נסיים כרגע, זה שהפסוק הראשון של קדוש קדוש והפסוק השני של ברוך הם כאילו באיזשהו מקום מנוגדים אחד לשני, כי באחד אנחנו אומרים מלוך כל הארץ כבודו, כלומר איזושהי הרגשה של הוא נמצא בכל מקום, נוכחות, והשני ברוך כבוד השם ממקומו, איפה שהמקום שלו, איפה שזה לא יש, אנחנו לא משיגים. אז כאילו יש ביניהם איזשהו סוג של ניגוד, איזשהו פרדוקס שהוא כמובן האמת האמיתית בעניין הזה. אז נתחיל לעיין בעניין בלי נדר. יום טוב.